שלום חברים, מה שלומכם? אני שמח להיות איתכם כאן היום בשיעור שהוא גם אבן נוספת בחומה הזאת של הידע, בקיר הידע הזה שאנחנו בונים. אז אנחנו גם נלמד מנועים חדשים, אנחנו ניגע במנוע צעד, אחרי שכבר נגענו במנוע DC ומנוע סרבו, אני מקווה שאתם כבר כולכם מכירים ויודעים. אז אם אתם ככה מרגישים שאתם מוכנים, מעולה. אנחנו נסיים את השיעור, את החלק השני שלו, בחזרה כללית על כל המנועים שעד עכשיו נגענו בהם, שרובם אנחנו רואים התממשקות שלהם עם מנוע זרם ישר, ובהמשך אנחנו ניגע במנוע, כל המנועים של הזרם החילופין. זה המקום גם להגיד תודה על המפמר, עדן, ניסים עדן על הבמה, ותודה באמת על הזכות להגיע לכאן, להגיע להציג לפניכם את הידע החשוב הזה שהוא אבן יסוד לכל כך הרבה דברים בתוך תחום הרכב. תודה רבה לצוות הפיקוח שזמינים ונותנים לנו את העצות הנכונות, למוטי שמקה, מזל טוב להולדת הבן, יישר כוח, לגברת אורנה ירקון, תודה רבה, עומר ויוסי שהיו זמינים, עומר ארוש ויוסי ברגיג שהיו זמינים לכל שאלה, תודה רבה. אז ללא שהות נוספת, בואו נצעד קדימה ונתחיל. מנוע צעד, למעשה זהו מנוע שבו אנחנו רואים התקדמות של צעדים. זה מנוע שפועל על אותו עיקרון של אלקטרומגנטיות, רק הפעם האלקטרומגנט הוא לא פועל ברצף, אלא הוא פועל על צעד צעד. בואו נראה איך זה נראה. שלום, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. סרטון קצר על איך עובדים מנועי סטפר, מנועי צעד. בתוך מנועי סטפר יהיה לנו כמה כתבים על הסטטור, ויהיה לנו את הרוטור, חלק שמסתובב. הסטטור זהו החלק הסטטי שלא זז, הרוטור זה החלק שזז. שימו לב שהרוטור יהיה בתוכו מגנט שבעצם הוא קבוע, הוא לא משתנה, הוא לא מקבל חשמל, זה לא אלקטרומגנט, זה מגנט רגיל. לעומת זאת, בסטטור יהיה לנו אלקטרומגנטים שאנחנו לקראת סוף הסרטון נדבר באמת על אופן הפעולה שלהם. ככל שיהיה לנו יותר כתבים כאלה, ככל שיהיה לנו יותר פוזיציות, יותר שיניים, או באמת יותר צעדים, הדיוק של המנועים האלה יהיה מדויק יותר. המנוע הסטפ הנפוץ ביותר הוא מנוע בעל 1.8, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אז בעצם היינו רגילים עד עכשיו לראות מנועים שמקבלים פולס ומתקדמים צעד, או מקבלים פולס נוסף לראות צעד נוסף, אבל במקרה שלנו אין לנו פידבק. זה יתרון עצום, אני לא צריך לדעת שהאם הוא התקדם או כמה הוא התקדם, אני יודע בדיוק כמה הוא התקדם, הוא התקדם צעד. למה? כי נתתי לו פולס אחד. אם הייתי נותן לו שני פולסים, הוא היה מקדם שני צעדים. זאת אומרת, לפי כמות הפולסים שהמנוע שלי קיבל, אני יכול לדעת את הפוזיציה שלו, ואני חוסך בעצם חיישן, אני חוסך את כל החוג הזה של המעגל סגור, ואני יכול להיות מדויק בצורה הרבה יותר מהירה, על סמך העובדה שאני יודע איפה הוא אמור להיות. אוקיי? ואז למעשה ההתנהלות שלי, של כל פעם אני מפעיל קוטב אחר, ואני מקדם את המנוע שלי צעד, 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 אני יודע בדיוק, אני יכול לדעת מה הגודל של כל צעד. אז אני יודע איפה הוא מתקדם. הנושא הזה של כמות הצעדים הוא קריטי מבחינת גודל המנוע. יש לנו מנועים יקרים מאוד שיכולים להכיל לפעמים עד 200 שיניים. ויש לנו מנועים פשוטים יותר. אז בוא נראה, נגיד שיש לנו 200 שיניים על הרוטור שלנו. והרוטור שלנו צריך להשלים כמובן 360 מעלות כדי להשלים הקפה שלמה. אז מה יוצא לנו בסוף? יוצא לנו ש... כזה דבר אנחנו מגיעים לדיוק של 1.8 מעלה, כל פעם שהוא מתקדם, זה החישוב הפשוט. לעומת זאת אם אני מכפיל ועשיתי 400, פה במקרה הזה כבר קיבלתי חצי, כי פחות ממעלה הדיוק שלו.
וזה כמובן דיוק ברמה מאוד מאוד גבוהה. שוב, כל פולס חשמלי שאני אתן, המנוע שלי יתקדם עוד צעד, במקרה הזה, כמו שציינתי, 0.9 מעלות. אז בואו נראה, יש לנו פוזיציה ראשונה, אנחנו נראה איך אנחנו משלימים תוך 4 פוזיציות, הקפה השלמה של המגנט. המגנט במרכז, כמו שאתם רואים, אין עליו סלילים מלופפים, כי הוא מגנט קבוע, לעומת המגנטים על הסטטור, שהם אלקטרומגנטים, ואותם אני יכול לחבות ולהדליק בעזרת זרם חשמלי. אז המגנט שלי במרכז, הרוטור, שהוא מגנט קבוע, יימשך לצפון דרום, דרום צפון. ואז אני מחבא את האלקטרומגנטים ופותח אלקטרומגנטים במקום אחר. ולמעשה עוד פעם, הצפון יימשך לדרום והדרום יימשך לצפון. דרך אגב, שאלה למה הוא הלך ימינה ולא שמאלה, זה רק כדי להסביר לנו את ההבדל המוחשי. לא יהיה לנו סטרטור עם כל כך קצת שיניים ורוטור עם כל כך קצת שיניים. אנחנו נראה רוטורים וסטרטורים החל מ-6 ו-2, סליחה, 6 ו-4. יהיה פה כמות מסוימת, וככה אנחנו יכולים לראות את ההקפה השלמה של הדבר הזה. איזה כיף, הידע יושב אצלנו, ואני מרגיש, אני ממש יכול לחוש אתכם, שאתם מבינים מה זה כתבים, ואתם מבינים איך נראה מנוע צעד. אז בואו נראה הדגמה מעשית של מנוע צעד. אני מקווה שאתם מצליחים לראות פה את המנורות, אני אולי אתקרב טיפה למצלמה, ככה רואים כאן שתי מנורות נדלקות, ופה יש לי את המנוע צעד שלי. עכשיו, למעשה, אם אני אלחץ על החיישן, אני אראה תנועה של המנוע צעד טיפין-טיפין. רואים? ממש ממש זרימה איטית שלו. ההתקדמות שלו היא נורא איטית כי אני קבעתי ככה. אתם יכולים לראות את ההתקדמות שלו גם בקצב היבוב המנורות. אני עשיתי את זה 25 מיקרוניות של מיקרון של אלפית שנייה. אוקיי? ואז למעשה אנחנו יכולים לראות את הדברים, איך הם נעים, איזה קצב תנועה. כל פעם שאתם רואים פולס קטן של המנוע, זה צעד אחד. ואז אם אני רוצה להביא את המנוע להיפוך מושלם לאיפה שהוא היה בהתחלה, אני צריך לדעת רק כמה צעדים אני צריך לעשות. כל מה שאני צריך לדעת זה נקודת ההתחלה שלו, מאיפה התחלנו את הצעדה, ולאיפה להגיע, אני בעצם אומר לו כמה צעדים להתקדם. וככה פועל מנוע הצעד. במקרה הזה יש לי גם בקר מנוע, אוקיי? אז יש לי את המנוע עצמו ואת הבקר שלו. באיזה עוד מנוע ראינו שיש בקר מנוע, מי שעבר על השיעורים עד עכשיו? מנוע סרבו. גם מנוע סרבו, אנחנו משתמשים בבקר כדי לווסת את הפעולה שלו. למעשה, שני המנועים האלה, אנחנו צריכים לשלוט במתי הדברים מתקדמים ואיך זה עובד. חשוב במיוחד שיהיה לנו בקר במנועי צעד. מנוע צעד שאני מחזיק ביד, הוא גם מספר הכתבים שלו הוא אי-זוגי, ולכן ייצאו ממנו 5 חוטים. זה קצת יותר מורכב לשלב הזה. רוב המנועים שאתם תעבדו איתם יהיו עם 4 חוטים, וזה אומר שהכתבים שלהם הם סימטריים. זה גם בעצם מה שאנחנו רואים מולנו, מנוע צעד עם 4 כתבים, שייצאו ממנו 4 חוטים. אבל להגיע למצב של דיוק כזה, ברמה כל כך שכל צעד מתקדם כל כך קצת, זה אומר שיש המון המון חשיבה וניצול של חצי צעד. אוקיי? לא רק צעד שלם, רבע צעד אפילו. נראה לי שאני מתחיל לסקרן אתכם, ואתם מוכנים לסרטון הבא. אז בואו נראה קצת בפנים על המבנה של המנוע הפנימי, ומנועים שמשתמשים בחצי צעד, ו... רבע צעד לא, רבע צעד זה כבר מנועים הרבה יותר יקרים, קשה להאמין שתראו אותם. בואו נראה את זה. שלום רב, בסרטון זה אנחנו נדבר על איך אנחנו יכולים בעזרת מנוע סטפר, שיש לו בעצם open loop control, אנחנו לא יודעים להגיד מתי
איפה הוא נמצא בדיוק, אנחנו עדיין מחשיבים אותו כאחד המנועים המדויקים ביותר. איך זה קרה? איך אנחנו עושים את זה? ראשית, קודם כל אני רוצה לציין לטובה את Learn Engineering, הערוץ שממנו אני מביא את זה, מוזמנים לגלוש. הסטאטר שלנו, החלק הקבוע, יש לו 6 שיניים. לעומת הרוטור שיש לו רק 4 שיניים. אוקיי, סטאטר, סטאטי, חלק קבוע. רוטור עושה בעצם את התנועה הסיבובית. כל פעם בעצם הרוטור שהוא מגנט, מתמגנט לאלקטרומגנט הקרוב ביותר אליו. הוא רוצה בעצם להתקרב למגנט הקרוב ביותר אליו. ולכן במקרה הזה יש לנו את הדלטה שהוא עשה קפיצה של צעד, וכל צעד במנוע הזה, מהסוג הזה, זה 30 מעלות. אם יש לנו 6 שיניים, אנחנו מחלקים את זה, כל צעד הוא בדיוק חצי מהמרחק בין המנועים, ואז אנחנו, בין הקוילים, ואז אנחנו יכולים לראות, זה 30 מעלות שאנחנו עושים את הקפיצה הזאת. כל פעם זה חצי. ולכן אנחנו עושים את זה, אם יש לנו 6 קוילים, מחלקים את זה בחצי, ואנחנו רואים שזה 15 מעלות, איך עושים את זה. אנחנו יכולים אפילו לשפר עוד יותר, על ידי זה שאם יש לנו את הצעד הראשון, וככה נראה הצעד השני, הצעד הבא אחריו, אז אם אנחנו מפעילים את שניהם בו זמנית, הדלטה, שהוא הפעם הוא יקפוץ, היא רק 15 מעלות. זאת אומרת, בוא נראה את זה קצת יותר טוב את התהליך, הוא היה בפוזיציה ראשונה, והוא מתקדם 15 מעלות לפוזיציה הבאה שלו. שוב, אני מפעיל שתי קוילים, שתי אלקטרומגנטים, והוא עוד פעם יעשה לנו 15 מעלות. 15 מעלות. כל פעם אנחנו נראה אותו מתקדם את ה-15 מעלות במקום קפיצה. זה נקרא חצי צעד. אוקיי? אז היה לנו צעד, זה היה 30 מעלות. בוא נראה איך נראה מנוע סטפר היברידי. זה יותר מסובך, כי בעצם יש לנו פה שילוב של כמה מנגנונים. קודם כל, החלק הפנימי שלו זה לא מקשה אחת, כמו שראינו מקודם עם 4 שיניים, אלא שני גלגלים שנמצאים ביניהם באיזשהו דלטה, באיזשהו הפרש קטן, שתכף נבין אותו גם כמה הפרש הזה, והגלגלים, החלק הקדמי שלהם זה צפון, והחלק האחורי זה דרום, ועכשיו נסתכל רק על החלק הקדמי. נניח שלחלק הקדמי יש 50 שיניים, וה-50 שיניים האלה מסוכרנות עם 50 שיניים של הסטאטור, של החלק שלא זז, אוקיי? החלק הפנימי, הרוטר יש לו 50 שיניים, עכשיו הוצאנו שתי שיניים של הסטאטור, ונשארנו עם 46 שיניים. עכשיו בואו נסדר את זה, את הארבעה סלילים, רואים? סדרנו את זה לצבעים, בואו נסדר את הארבעה הסלילים, את הירוק הזזנו לממשהו חצי מהדרך, אחר כך הוא זז רבע מהדרך, ובסוף יש לנו רבע קטן שהוא נשאר, דרך שלמה ורבע קטן. אוקיי? אז יש לנו איזשהו רבע חיובי, רבע שלילי, ודרך מלאה, והישארות מלאה. בסדר? ואז נוצר לנו בעצם ארבעה סלילים שהם לא מסוכרנים באופן מלא, ובהפרש גדול מהסליל הפנימי, מהחלק הפנימי, שהחלק הפנימי הוא קבוע, הוא לא משתנה. הוא לא אלקטרומגנט, אלא הוא מגנט קבוע, שכל פעם הוא נמשך לאלקטרומגנט אחר. במקרה הזה נניח שאני מפעיל את העליונים כצפון, ואת הצדדים כדרום, למעשה הוא נשאר אותו דבר, כי הוא כבר נמצא במקום הכי קרוב, הוא הכי רחוק מהצדדים, זה מצב מעולה ומסוכן בשבילו. אבל מה יקרה אם אני משנה? עכשיו עשיתי לי צפון טיפה לימינה, ודרום שמאלה, אני אדחק את הצפון צפון, ואני אמשך לכיוון הצפון דרום, בגודל של בדיוק 1.8 מעלה, אוקיי? זה רבע אנחנו רואים את זה, רבע בעצם מהזווית שהייתה שם, וזה נחשב מנוע מאוד מאוד נפוץ, מאוד מדויק, אנחנו נמצא אותו במדפסות, אנחנו נמצא אותו ברובוטים, אנחנו נמצא אותו ברכבים, אנחנו נמצא אותו בהרבה מנגנונים שונים, שאנחנו רוצים בעצם בלי לקבל פידבק, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים להגיד שהתבצע פה צעד אחד, והצעד האחד הזה שווה. בוא נזכר שלמעשה לרוטור שלנו שמסתובב יש שני צדדים, החלק האחורי והחלק הקדמי.
מה שמחזק עוד יותר את הפעולה של המנוע, בגלל זה הוא גם היברידי, כי בעצם מצד אחד חלק אחד דוחה, מצד שני חלק אחד נמשך, אבל כל זה קורה באופן אוטומטי, אני לא צריך אלקטרומגנט שיעשה את זה, אני מנצל את הקוטביות שקיימת בתוך הרוטו. זה מאוד יפה לראות את זה, ובעצם מצד אחד אני נדחה, מצד שני אני נמשך. היה מעניין, אה? אז אנחנו יכולים לקלוט שזה, וזה מדהים. אנחנו יודעים לשלוט בצעדים, אנחנו יודעים לשלוט בחצאי צעדים, ראיתם? ולפעמים על אותו רוטור, אנחנו יכולים גם לעשות שתי כתבים שונים, על אותו רוטור, ולהתייחס לכל חלק שלו, החלק הקדמי והחלק האחורי. איפה אנחנו רואים מנועי סטפר? אנחנו נראה אותם בהרבה רכבים חדשים, אנחנו נראה אותם ברובוטיקה מדויקת. אני הבאתי דוגמה לרובוט שאנחנו נראה אותו, שאנחנו נדבר על עולם וירטואלי, על מציאות מדומה. זה רובוט שאנחנו בעצם מתכנתים אותו בעולם האמיתי, אוקיי? ואחר כך אנחנו לוקחים אותו, יש לנו כאן QR, אנחנו מניחים אותו מתחת למצלמה ואנחנו מקבל אותו במציאות מאושרת, בסוף אנחנו גם נראה אותו בעולם וירטואלי. זאת אומרת, זה אחד הרובוטים הכי חדשניים ומתקדמים שיש. אתם יכולים לראות אותו בשיעור שיהיה לנו על מציאות רבודה. וכאן, למטה בבסיס, אני רואה שהוא מונע, הוא נוסע קדימה, הגלגלים שלו, במנועי סטפר, מנועי צעד. הוא כבר לא משתמש במנועי DC, זה אומר שהוא יהיה סופר מדויק. ואז אני יכול לעשות איתו אפליקציות שקשורות ל-IoT, לשליטה מרחוק, כי הדיוק שלו הוא יהיה הרבה יותר ממנוע DC, שאני רק נוסע איתו ואני מנסה לדעת איפה הוא נמצא, אפילו הרבה יותר ממנוע DC, מרובוט עם מנוע DC בצורת סרבו. כי למעשה צעד זה המנוע מדויק ביותר. אני לא מחכה שהחיישן יגיד לי איפה אתה נמצא, אני יודע בדיוק איפה אתה נמצא. עשית צעד אחד ואתה נמצא במקום הבא. אז פה דרך אגב, הפתיחה והסגירה של הידיים הם, עם מנוע, אתם צריכים אולי לראות, אולי אתם יכולים לעצור את הסרטון ולראות זה ביותר ברור, עם מנוע סרבו שנמצא כאן, כי זאת היא פעולה גסה. אוקיי? הפתיחה והסגירה של הידיים, ראיתם? זו הייתה פעולה גסה. אני אראה את זה שוב. זה מנוע סרבו, אני רק צריך להגיד לו, תגיע לזווית של פתיחה. אוקיי? הנה, זה הכל. אין לי פה, אם הוא מילימטר יותר או מילימטר פחות, זה לא משמעותי. לעומת הנסיעה ששם הוא חייב להיות מדויק. וכאן אני אשתמש בהחלט במנועי צעד. אז יופי. אנחנו כבר יכולים לראות את הבחור הנחמד הזה בהמשך. אני כבר מחכה, לא? אנחנו נסיים עם מנוע שהוא בעצם מעין אפליקציה של מנוע DC, מנוע רטט, או מנוע AC. אנחנו לוקחים מנוע AC או DC, במקרה הזה אני אראה סרטון קצר, אז תהיו מרוכזים. מנוע AC, אני מזהה אותו לפי הגודל, לפי המבנה של המנועים, אני כבר יודע שבמנועים כאלה הם מנועים גדולים, הם מנועים אסינכרונים. אם הוא היה מעמיד אותו על הצד, הייתי יודע אם הוא אסינכרוני או סינכרוני, אבל בגלל שאני מכיר גם את הסרטון ואת החברה הזאת, אז זה מנוע אסינכרוני. ופה אנחנו רואים שיש לנו משקולות. עכשיו, כשהמשקולות הן מאוזנות לגמרי, אחת תואמת לשנייה, אז אין לנו בכלל תנועת רטט. וכשהמשקולות הן לא מאוזנות, אז אנחנו מקבלים תנועת רטט. לפעמים אנחנו רוצים את תנועת הרטט הזאת, בהרבה מכשירים חשמליים, יכולים להתייעץ ולשאול איזה מכשירים חשמליים יש תנועת רטט, ויש לנו גם מקומות שבהם אנחנו לא רוצים תנועת רטט. לדוגמה, ברכב שלנו, אנחנו עושים איזון גלגלים, אנחנו נניע את הצמיג ואנחנו נראה אם יש רטט קל, אנחנו נוסיף משקולות כדי להגיע למצב של איזון צמיגים, איזון גלגלים מושלם, ואין לנו בכלל את האפקט של רטט. אז בואו נראה את הדברים, איך אנחנו רואים את זה. אנחנו, בעצם יש לנו את הדברים
פועלים, מנועים חשמליים שהם פועלים שהם מהירים יותר, נקיים יותר, מאפשרים לנו שליטה טובה יותר. לרוב אני יכול להגיע עם אותם הספקים במנוע קטן יותר. זאת אומרת, אם הייתי רוצה להניע את המכונית שלי, או לסחוב עגלה, או לסחוב קרוון, ואני צריך להגיע להספקים מאוד גדולים, אני אצטרך מנוע גדול, מסיבי, אני בכלל לא מדבר על תא דלק. לעומת זאת, אני, אם אני עושה את זה במנוע חשמלי, זה יהיה לי קטן יותר וקל יותר. נראה לי אתם צריכים הפסקה. קחו את זה. 10 דקות, פלנק, לשתות, לאכול משהו, חוזרים.
איזה כיף, איזה כיף שחזרתם עם כוחות חדשים. אני מקווה שהנחתם. אנחנו מתקרבים לסיום הפרק הזה של מנועים. אחרי זה יהיו לנו כל הנושא של מנועים אסינכרונים, שהם מנועים שהם קצת יותר מורכבים להבנה. אבל אני יכול להבטיח לכם שמי שמבין היטב את הפרקים שעברנו עד עכשיו, ואני אדבר עליהם עוד מעט, יהיה לו קל יותר בפרקים הבאים, אוקיי? ואנחנו נבין, כשאני אומר, אוקיי, נגיד עכשיו יש לכם פרויקט גמר במגמה, ואתם עושים איזשהו סטארט-אפ, ובחרתם להשתמש במנוע חשמלי ולא במנוע בנזין. אז ישאל אתכם המשקיע, אוקיי, למה? תגידו לו, כי זה נקי יותר, זה טוב יותר לאיכות הסביבה. אז הוא יגיד לכם, כן, אבל הוא צריך להטעין אותו בלילה. והתחנת כוח הפחמית ששולחת לכם עכשיו את החשמל הזה, שורפת המון פחם, מזהמת את האוויר, לא בטוח, אולי עדיף שהאוטו כבר יוציא לנו קצת... זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדבר בסיסמאות. המנוע שלנו יותר נקי כי הוא לא צורך חשמל, כי הוא לא צורך בנזין או דיזל. לא. יש חישוב של הדברים. אם אתם תדעו לדבר את הדברים שדיברנו עליהם, אם אתם תדעו לדבר על הפסדים, הפסדים מכניים, הפסדים של המרת תנועה, אוקיי? מקו ישר, לקו, מקו ישר שיש במנוע בנזין, שאנחנו הופכים את זה לתנועה מעגלית, לעומת מנוע חשמלי, שהתנועה שנוצרת היא תנועה מעגלית. אם אתם תדעו לדבר על נושא של תחזוקת מנועים, מנוע חשמלי הרבה יותר, התחזוקה שלו היא הרבה יותר זולה. היה כנס לא מזמן של איגוד המוסכים, שדיבר על זה שככל שהמכוניות יהפכו להיות יותר חשמליות, הנתח עבודה שמוסך מקבל, שמרכז שירות מקבל ממכוניות שמגיעות להגיע לעשות טיפול 10,000, 15,000, יהיה פחות ופחות. מכונית חשמלית, מדברים על זה שהיא צריכה אולי לעשות טיפולים של 50,000. אז אם אני, יש לי מכונית שצריכה לעשות טיפול אחת ל-50,000, ואני בשנה נוסע בממוצע 15,000, אני פעם בשלוש שנים אראה טיפול, זה לא משהו שמוסך יכול להתפרנס ממנו. ולכן אנחנו נצטרך לשנות גם את התפיסה שלנו על הדברים האלה. ומנועים חשמליים הם מנועים שמאפשרים לנו את הדברים שאנחנו רואים כאן, ואנחנו נדבר על כל אחד טיפה כדי שיהיה לנו את זה יושב טוב, ובסוף אנחנו ממש לקראת החצי של הסרטון, החלק השני שלו, אנחנו נראה איך זה בא לידי ביטוי במכונית חשמלית. אוקיי? אז בוא נצא. המנוע הראשון שדיברנו עליו היה מנוע DC. אם אתם זוכרים, בסרטון של מנוע DC אנחנו ממש לקחנו כזה מנוע, גירקנו אותו, פתחנו אותו, הוצאנו את הרוטור, את החלק שמסתובב לבחוץ. אני הראיתי לכם אותו, אתם יכולים לחזור לסרטונים האלה, אתם יכולים לראות אותם שוב, לקבל מושג איך הדברים האלה נראים, אבל למעשה מנוע DC זה המנוע הפשוט ביותר. מנוע כזה אפשר למצוא אותו בכל המשחקים הצעצועים. האם מנוע DC נמצא בתוך רכבים אמיתיים שאנחנו נוסעים בהם? כן. זאת אומרת, יש לנו מנעד מאוד גדול של מנועים, של צרכנים, שמשתמשים במנוע עם המנגנון הפעלה הפשוט מאוד הזה. אני רוצה להזכיר לכם איך זה היה נראה, המנגנון הפעלה שלו. יש לנו את החלק הפנימי שלו, שבעצם מקבל את החשמל מהסוללה, ויש לנו את שתי יחידות שנקראים כואל או מברשות, ובעצם למעשה הם מעבירים את החשמל, אבל כל פעם הם נוגעים באזור אחר. וכשהם נוגעים כל פעם באזור אחר, אני בעצם יכול לראות את זה יותר טוב. בואו נראה את זה, נעצור את זה בדיוק בנקודה הזאת. נהיה. אוקיי, אני אחזור אחורה וקדימה. שנייה, הפעלה מהירה של התוכנית,
כבר נרוץ. אז בעצם אני יכול לראות את הדברים, גם פה איך זה בא לידי ביטוי. מנוע DC זה מנוע שמאפשר לי תנועה רציפה של הדברים, והוא פועל בצורה מאוד חלקה. אין לי שליטה, אין לי בקר שמחובר אליו, אני לא מודאג מהנושא הזה, ולכן אני בעצם כל מה שצריך זה רק לחבר אותו למקור מתח, והוא יפעל. במקרה הזה חיברתי אותו לערכה של פישר טקניק, ערכה מאוד שימושית, שאנחנו בעצם רואים אותה שהיא מגיעה לנו מגרמניה, אז יש לה אמינות גם מאוד גבוהה, והמנוע DC בעצם נותן לנו תנועה חלקה ורציפה. אבל אם אני רוצה לעצור את המנוע, שהוא יעמוד בדיוק בצורה ישרה, תראו כמה זה קשה לי. אני מנסה שהשם שלו יעמוד ישר, אבל הפוך, זה עדיין לא פתרון טוב. או, הצלחתי, לא באמת. אפשר להגיד שזה 174, 176 מעלות. אם הייתי לוקח פלס, סבועה פה לא הייתה במרכז. אז להגיע למצב שהמנוע שלי הוא בדיוק במקום הנכון, זה לא כזה פשוט. ולכן אני אומר לכם, שאם אני מגיע לנקודה הזו, זה לא פשוט. בואו נחזור לסרטון. אנחנו יכולים לראות את המנוע DC שבאמת כשהוא פועל, אז יש לנו את המנגנון של הנה המברשות שדיברנו עליהן, וכל פעם אני נותן חשמל למברשת אחרת. אין פה שום בקרה, יש פה שני חוטים שיוצאים מהסוללה ומגיעים למנוע. המנוע הוא המנוע הפשוט ביותר. ולכן הוא מהווה יחידת בסיס. את הסרטון הזה צריך להכיר ולראות 20 פעם אפילו אם צריך. אני ראיתי אותו בטוח יותר מפעם אחת. ולכן זה יחידת הבסיס שלנו. ברגע שאנחנו מבינים אותה, אנחנו יכולים לקפוץ למנוע סרבו. מנוע סרבו, מנוע שבו אנחנו בעצם על ידי צמצום והרחבה של הפולס החשמלי, של התדר שהוא מקבל, אנחנו יכולים לשלוט בזווית של המנוע. שליטה על הזווית של המנוע מאפשרת לנו, אוקיי? שליטה על הזווית של המנוע מאפשרת לנו מיקום מדויק. מנוע סרבו אנחנו נמצא בכמה מקומות. איפה אנחנו צריכים מיקום מדויק של הדברים? אוקיי? אני אתן לכם דוגמה איפה אני רואה מנוע סרבו. אם דיברנו על הדבר הזה, זה בעצם רובוט שיככב לנו בכמה סרטונים. אנחנו נראה אותו במציאות הווירטואלית. אבל גם אני כרגע רוצה לסגור את החשמל שלו. אני סוגר את הידיים שלו, את הזרועות שלו. ובמקרה אני רוצה, אני פתיחה מדויקת של מקום מדויק. אני רוצה שהיד תגיע רק לכאן. כשאני אדליק אותו, התכנות הראשוני שלו זה תגיע למקום מסוים. זה הכל. ולכן במקרה הזה, ואני לא צריך את זה מאוד חזק, אז במקרה הזה מנועי סרבו הם הפתרון הטוב ביותר. אני רק מגיע למקום מסוים ואז אני עוצר שמה. אני לא צריך לספור צעדים. מנוע צעד. אני לא צריך להפעיל אותו עד שחיישן מסוים יגיד לי תעצור. לא. אני שם את החיישן בתוך המנוע. יש לי חיישן בתוך המנוע, אנחנו למעשה כבר מדברים או על מנוע צעד או על מנוע סרבו. שיש לי חיישן בתוך המנוע שאומר לי בדיוק את המיקום, לא רק המיקום ההתחלתי, אלא את המיקום של המנוע בזווית שלו, אנחנו כבר מדברים על מנוע סרבו. ופה תמיד אני מזכיר לכם, דיברנו על ההפרש בין הרצוי למצוי, במנוע סרבו זה מנוע שכל הזמן עושה את הבדיקה הזאת. איפה הוא נמצא? איפה הנקודה של הרצוי להיות? ואיפה אני רוצה שהוא יהיה? ואיפה הוא נמצא? איפה המצוי? ואני כל הזמן מנסה להביא אותו לנקודה הזאת. זה נשמע פשוט, אבל לפעמים תחשבו שאם אני עושה תנועה של מהמצוי לרצוי, ואני יכול, נגיד פה זה הרצוי, אני במנוע סרבו עושה את התנועה, ואז אני יכול לעבור את הנקודה. זה לא מספיק שאני אעצור פה ואני אגיד, לא נורא. אני צריך לחזור למקום שבו אני רוצה להיות, בזווית הנכונה. והשידור הזה של תגיע לזווית הזו, הוא בעצם מתקיים לי בתנאים מסוימים. אוקיי? אז זה במנוע סרבו. הגענו למכונית שמשלבת באמת פסגה טכנולוגית. מכונית שנקראת טסלה. אגב, יצא לי לבדוק את הנושא הזה. לטסלה, המדען טסלה, אין שום קשר עסקי לחברת טסלה. אוקיי? אבל
מי שראה את הסרטון שלנו שמדבר על מלחמת הזרמים, על המאבק הגדול שהיה בין טסלה לאדיסון, יודע שמצד אחד טסלה ניצח. המחשב שלכם, שאיתו אתם רואים עכשיו את הסרט הזה, מחובר לרשת החשמל, שבכולה זורם חשמל שהוא זרם חילופין. וזה מה שמגיע לנו מרשת החשמל. כל החשמל שנע במדינת ישראל הוא חשמל בזרם חילופין, ומי שהמציא אותו זה טסלה. אבל טסלה לא נפטר כמיליארדר, ממש לא. אדיסון הצליח לעשות כסף למרות שהוא הפסיד במלחמת הזרמים. למעשה מי שרואה אותי מהפלאפון שלו, רואה אותי עם מקור מתח של אדיסון, מקור מתח של זרם ישר. וכדי לעשות כבוד לממציא הדגול הזה, לטסלה, קראו את המכונית על שמו, כי למעשה היא לוקחת, ואנחנו נראה תכף את הדבר הזה, 7,000 סוללות, וממירות את זה, 7,000 סוללות של מתח ישר, אולי זה נשמע לי ברור מאליו, ברור שאם זה סוללה היא מתח ישר, מצבר של מכונית מוציא מתח ישר, 7,000 סוללות שמוציאות לנו מתח ישר, בקונברטור, באינברטור, אנחנו ממירים אותם מ-DC ל-AC, דרך אגב, איך נקרא הפוך אתם יודעים? המרה של AC ל-DC, מתן של פלאפון. מתן של פלאפון עושה את ההמרה הזאת. ואנחנו ממירים מ-DC ל-AC, ממש אנחנו תכף נראה סרטון שמדבר על זה היטב, ואז אנחנו לוקחים מנוע שטסלה המציא אותו, מנוע אינדוקטיבי, מנוע תלת פאזי, בדיוק כמו המנוע שיש כאן. דרך אגב, תודה לחברת לוקאס נולה שהביאה לנו את הציוד הזה להדגמה כאן, אחרת לסחוב מנוע תלת פאזי גדול היה לי פה כבד מאוד, בטח לא הייתי יכול להחזיק ולהוציא את הרוטור חלק שמסתובב בכזאת כמות, בכזאת קלות. במקרה הזה יש לי מנוע סינכרוני, כי הוא עוקב אחרי הפעולה, מי שעקב אחרי השיעור של מנוע סרבו, דיברנו על מנוע סינכרוני שבו יש לנו מגנט, לבין מנוע אסינכרוני, אוקיי? במקרה הזה זה רוטור מלופף, ואנחנו יכולים לראות את זה הלכה ליישום, את שלושת הפאזות שצבועות כל אחת בצבע שונה. מאוד כיף לנו לראות את זה בציוד של לוקאס נולה. תודה להם על ההשאלה של הציוד הזה. ונראה לי שאחרי שאנחנו מבינים שבתוך הטסלה יש לנו גם מנועי סרבו, גם מנועי DC, גם מנועי AC, אנחנו מוכנים לראות את הסרטון. אז שימו לב, מכונית טסלה, אולי מה שמסמן לנו יותר מהכל את העתיד. בהצלחה. חברים, זהו לא סרטון על מכונית טסלה, אבל אין כמו מכונית טסלה כדי לדבר על היתרונות של רכב חשמלי. כמה הוא נקי יותר, יעיל יותר, ולמעשה מתבקש שנעבור אליו בשנים הקרובות. אנחנו ראינו את המעבר הזה קורה כבר במכוניות היברידיות, אבל מכוניות טסלה באמת מיישמות או מהראשונות ליישם את המודל הזה. בואו לא נשכח שהיה לנו גם את מכוניות Better Place, שזה בעצם התחלה פה בישראל. אז יש לנו את הגנרטור ואת המנוע, בחלק מהמכוניות זה יהיה חלק אחד. מה שראינו זה גם הסוללה, ויש לנו זרימת חשמל מהסוללות, אל הממיר של התלת פאזי. מי שממציא את התלת פאזי זה ניקולה טסלה, שאנחנו בעצם נדבר עליו במנוע הסינכרוני. אם אתם זוכרים או אם עדיין לא למדתם, מנוע סינכרוני מחולק לשני חלקים, לסטארטר ורוטר. פה אנחנו מדברים על מנוע שמשתמש בצורת חשמל שאנחנו קוראים לה חשמל תלת פאזי, בצורה של זרם חילופין. זרם חילופין זה אומר שגם כיוון הזרם, כמו שאתם יכולים לראות בחצים שנמצאים למטה, משתנה. כיוון הזרם משתנה, ולכן גם השדה המגנטי שנוצר כתוצאה מזרימת האלקטרונים בסלילים
משתנה בהתאם. יהיה לנו סרטון מיוחד על הנושא הזה, אבל אני מזכיר שזה אותו עיקרון בדיוק שמשפיע על מנוע ה-DC, רק ששם מה שבעצם משנה לדברים זה מברשות, או בעצם סלילים. פה מה שמשנה את הקצב זה התדירות של הזרם החילופין, של הגלים, ואנחנו יכולים גם לשלוט על הכיוון לפי הדברים האלה, וגם למעשה על המהירות. מנוע חשמלי יכול להיות אפקטיבי וטוב מ-0 עד 18,000. לעומת זאת, מנוע בנזין יש לו דווח של אפקטיביות שפחות מזה הוא פשוט לא יהיה לנו יעיל, ויותר מזה הוא לא יהיה לנו טוב. ולכן אחד הדברים שאנחנו כביכול מאוד מאוד רגילים זה שיש לנו במנוע בנזין, תיבת הילוכים, ואין יכולת לחבר ישירות בין המנוע לבין הסרן, לעומת מנוע חשמלי שמתחבר ישירות לסרן. אני בעצם מהווה פה אפקטיביות גבוהה מאוד כבר מאחל מהתחלת הפעולה. בנוסף, בתוך מנוע בנזין אנחנו רואים פעולה שהיא פעולה קווית שמומרת לתנועה מעגלית, דבר שיוצר המון חיכוך, המון לכלוך, המון רעש, חום. כל הדברים האלה הם בזבוז אנרגיה מאוד גדול. לעומת זאת, במנוע חשמלי, שוב, התנועה, הזרם, המקור המתח הופך ישירות לתנועה של לתנועה מעגלית. אין לי פה גורם מתווך. ההבדלים במשקלים הם עצומים. יש לנו בעצם 180 לעומת 31 קילו. אני יכול להכניס 4 מנועים ועדיין להיות יותר קל. גם חבילת הסוללות שלי למעשה מוסיפה לי משקל, אבל זה עדיין בסדר. בוא נדבר שנייה. מהסוללות אני מקבל זרם ישר, ואז יש לי את הממיר, את האינבנטור, את בעצם המשנה סוג זרם, שהופך אותו מזרם ישר לזרם חילופין. לא רק זה, הממיר הזה גם שולט על התדירות ועל גובה הגל, ואז אני בעצם שולט על הכל. זה המוח של הרכב שלי. אני מקבל מהסוללות שלי, שיש בהן יעילות מאוד גבוהה, כי הן מורכבות מתאי סוללות, שבכל תא סוללה יש כמות מאוד גדולה של סוללות, לפעמים 700 סוללות בתוך תא אחד, או אפילו יותר. ובתוך כל הסוללות האלה הן מחוברות בין הקוטביות של כולם, כמובן שגם יש שם איזה שהם בידוד, וכל הנושא של שמירת חום, איך אנחנו בעצם שומרים על כל הטמפרטורה של הסוללות האלה, ואנחנו מקררים אותם במהלך הנסיעה, אז גם זה פתרון שאנחנו עושים דרך העברור. יש לנו כל הבתי סוללות מחוברות במערכת עברור אחת שמכניסה אוויר קר ובעצם מוציאה אוויר חם, ובסך הכל ה-7,000 סוללות האלה הן סוללות שכל אחת היא כוח קטן, אבל בהתחלה היה לנו מכוניות שהיה להם מצברים, 12 מצברים, וראו שחלוקה לסוללות קטנות יותר זה דבר טוב יותר. עכשיו אנחנו באים, לא נשכח שהמרכז הכובד של המכונית הוא נמוך יותר, מה שאומר שהיא יציבה יותר, לוחצת יותר על הכביש, ובעצם החיכוך גבוה יותר במקומות הנכונים, ולכן האפקטיביות של החיכוך בין הצמיגים לכביש הוא גבוה יותר. כל השליטה בנסיעה, יש לנו בעצם דרך לעשות את זה בצורה הרבה יותר אפקטיבית. אני מחבר את המנוע ישירות לסרן, וגם פה אנחנו לא ניכנס לכל הנושא ההנאה, אבל אני נותן בנגיעה, נושא ההנאה הישירה הוא דבר מאוד מרכזי. אני יכול לגלות לכם שאנחנו נחזור לסרטון הזה שנדבר על שימוש בדיפרנציאל, דיפרנציאל ישיר או עקיף. אנחנו ממש נפגוש את הסרטון הזה ממש. אז אני מקווה שלמדתם וראיתם כמה
כל נושא המנועים של זרם ישר וזרם חילופין, מה שהתחלנו לדבר עליהם וחלקם עוד לא דיברנו עליהם, הכל נמצא ויושב בתוך הרכב. חברים, תודה רבה. היה לי תענוג לעבור איתכם על המנועים, לזכור איך הם נראים. אנחנו פגשנו מנוע זרם ישר, אנחנו פגשנו מנוע סרבו, אנחנו פגשנו מנוע צעד, אוקיי? זוכרים? כל אחד צעד צעד צעד, עברנו ולמדנו את כל אחד מהמנועים, דיברנו על מנוע, פגשנו בעצם למעשה גם דיברנו על מנועים שנמצאים בתוך מנועי סטפ ברשלס, מנוע אסינכרוני ומנוע סינכרוני עם מגנט קבוע, אוקיי? קירה מאוד רחבה של מנועים בשלב הזה אתם כבר אמורים להכיר. אתם אמורים לדעת את החסרונות ואת היתרונות של כל מנוע, היכרות כללית איתם. שלב הבא שאנחנו נדבר עליו זה חישובי מומנטים וכוחות ויתרונות של כל מנוע. אנחנו ניפגש בשלבים הבאים, שיהיה לנו המון בהצלחה. להתראות.